מה דעתכם על סיירת מטכ"ל? מה דעתכם על מפקד סיירת מטכ"ל? שימו לב, תגגלו על האיש הזה, שחר ארגמן, שעכשיו רץ פה 25 קילומטר. אחד הלוחמים האמיצים בתולדות צה"ל. גגלו שחר ארגמן בוויקיפדיה ותגלו מה האיש המדהים הזה עשה. זאת אומרת, בכמה מבצעים השתתף, זה פשוט מטורף לגמרי. השתחרר בדרגת תת-אלוף. היה מפקד סיירת מטכ"ל בתקופה מאוד סוערת ב-1993-94, שווה שווה לקרוא. אוקיי, התרגיל החדש של הימי סיירות, אנחנו עושים הלוך חזור, בהתחלה בלי סק ואחרי זה עם סק. עכשיו, למה החבר'ה שהולכים לגיבוש היתת עושים את זה? כי תלכו בחשבון שמי שהולך לגיבוש היתת לא כולם עוברים, ואז יחכה לאלה שלא עוברים היום סיירות. ולכן במקביל לאימונים הספציפיים גיבוש היתת, חובה להתכונן גם להם סיירות, להיות מוכנים לאפשרות הזאת ולהגיע אליה ולטרוף את זה כמו שצריך.